מצלמת. עכשיו אני מצלמת. הנה הגינה של סבא אריה. אנחנו נראה לכם. פה זה עם השושנים. תראו איזה יופי עשו. טוף. חצץ. זה. כאן סבא אריה. כאן עשו לו מעבר. הנה. שאפשר לעבור וללכת. ככה. הנה פה אנחנו מצלמים את כל, איזה יופי. כן, כן, כן. כאן, יופי של גינה. סבא אריה, נגיד שלום לכולם. לכולם. תבואו לבקר. ומזל טוב לדגנית. לא, אני עוד לא, מיום שלישי. כן, עוד מעט, נעשה לך יום הולדת. אז אני כבר מברך אותך, זה ילדה שלי, הכי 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 ילדה שלי. מכל הילדות, וגם חגית אחי, וגם עופרה אחי, ועידו אחי. הכי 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 הכי. אני אוהב אותך. ואני שמח שאת קנית, שאת שבת שלי. חמוד שלי. כמובן שזה... אני מדבר גם בשם אימא. ברור. אימא לא יכולה להגיד. היא יכולה אולי? אנחנו נלך לבקר אותה. הנה, אז זה הגינה היפה של סבא אריה, וסבתא יונה, שכבר לא תכיר את הבית שלה, שהיא תבוא לפה, אם היא תבוא לפה בכלל. יופי. את יכולה להעביר את זה ליפעת? כן. מה? כן, לכולם. למה רק ליפעת? ביי ביי, תגיד להתראות. אני גם מברך אותך במסיבה. איזה מסיבה? אל תעשו לי שום מסיבה, ביי.